ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, משפחה יקרה, שבעזרת השם מן השמיים תנוחמו, שלא תדעו צער, ושהקדוש ברוך הוא יבשר לכם בשורות טובות, ישועות ונחמות תמיד, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו. הכנתי שיעור ואני לא בטוח שזה המקום לדבר עליו, אבל כשפגשתי את האח המתוק הזה, כשאני פוגש אתכם פה, אני רוצה להגיד לכם משהו, ככה מהלב שלי, על הסיטואציה הזו שבחור בן 30 יוצא מן העולם הזה, שלא בדרך טבע, שיוצא כאן ומשאיר הורים, שהם כל החיים שלהם, אחים שכל החיים שלהם יבקו ויבקו על הרגע הזה שהיה פה אח, בן וכבר לא, בגיל כל כך צעיר. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני חייב שתדעו משהו. יש הרבה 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 שצועקים וזועקים, ולאחרונה שמעתי כל מיני צעקות שמאשימים חילולי שבת, ומאשימים חוסר הנחת תפילין, ומאשימים שלא באים מספיק לתפילה, וכל מיני האשמות ששמענו לאחרונה, בין רבנים, בין אנשי דת, בין אנשים שכביכול מייצגים את הקדוש ברוך הוא שאומרים. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני חייב שתדעו את זה. כאן קבל עם ועדה בלי להתבייש מול המצלמות. לכל אחד שצופה בשיעור שלי, רואה את השיעור שלי, שומע את השיעור שלי, בין יושב מרוכז, בין בדרך לאיזה מקום. אני רוצה להעביר נקודה אחת חשובה. נקודה אחת יקרה. נקודה שתהיה כאן ברורה. רבותיי, אף אחד פה, אף אחד כאן, לא יודע חשבונות שמיים. שאף אחד לא יעז ולא יחשוב לרגע שהוא יודע מה החשבון של הקדוש ברוך הוא. למה אדם נפטר מוקדם, או למה אדם נפטר לא בזמן, או למה אדם נפטר בכלל. אף אחד פה לא יודע. אף פעם אל תתלו את זה בשום דבר מלבד דבר אחד שאותו נלמד פה היום ביחד. רבותיי, אני חייב להגיד לכם. אני בא אליכם כאדם דתי, חרדי, חובש כיפה, שחורה, כובע, ז'קט, זקן, פאות, ואני רוצה להגיד לכם שגם אני, אם לא אתנהג על פי דת תורתנו הקדושה, גם אני לא מייצג את הקדוש ברוך הוא. אם אני לא אנהג בכבוד לבני אדם ובדרך ארץ ועם דרך שהיא מוסר וערכים, גם אני עם המראה הדתי החרדי לא מייצג את הקדוש ברוך הוא. לאף אחד מאיתנו פה עם כיפה אין שום אפילו במילי של אחוז שיכול להגיד שהוא מייצג את הקדוש ברוך הוא, אם הוא לא מתנהג כמו שכתוב בתורה של הקדוש ברוך הוא. ואני רוצה להגיד לכם משהו מאוד כואב. יש גמרא בגיטין. אנחנו ממש עכשיו בשלושת השבועות. אנחנו ביום שני בערב ניכנס לתוך ימי, ליום הזה שנקרא תשעה באב, צום תשעה באב. ואני רוצה להגיד לכם משהו. כולם פה יודעים שנחרבו לעם ישראל שני בתים. כולם יודעים שמה הסיבות של זה, כולם קראו את הגמרות של זה, אבל כולם שוכחים לרגע שחורבן הבית לא נחרב בגלל חוסר הנחת תפילין. כולם הניחו תפילין. חורבן הבית לא נחרב בגלל שאנשים לא שמרו שבת, כולם שמרו שבת. שמעתי אמרה של מישהו שאומר שבגלל חילול שבת נרצחו אנשים בפיגוע. שמעתי כל מיני אמרות שבגלל אותה מסיבה בנובה נכנסו אותם נאצים ארורים, חמאסניקים, וטבחו בנו, באחים שלנו והאחיות שלנו. שמעתי דברים מזויים לאורך השנה האחרונה. אני שומע דברים מזויים כל יום ויום לצערי מאנשים שכביכול מייצגים את הדת. רבותיי, ראשון לציון, אף אחד פה לא מייצג את הדת. לא אתה ולא אני מייצגים פה את הדת. אף אחד מאיתנו לא נציג של הקדוש ברוך הוא. גם אף אחד מאיתנו פה לא עורך חשבון של הקדוש ברוך הוא. אף אחד מאיתנו לא עורך דין של הקדוש ברוך הוא, והוא גם לא צריך אף אחד מאיתנו בשביל זה. אני אומר לכם קבל עם ועדה, אם יש פה מישהו שיושב בראשון לציון, פה, בשבעת ימים האלה, שאני נמצא כאן, אם יש דבר שאני רוצה לצאת מכאן, ולצאת איתו מכאן, זה דבר אחד, שבחיים לא תחשבו שמשהו קרה למישהו בגלל משהו שהוא לא שמר או לא קיים או עושה את החשבון של הקדוש ברוך הוא. תשכחו מזה, אתם לא שופטים, ואף אחד לא מינה אתכם להיות שופט, ואף אחד לא שם אתכם להיות דן ושופט אף אחד. אני אומר לכם שהסיבה היחידה
שיש צרות בעם ישראל, ואני אומר את זה מתוך הגמרא בגיטין, מתוך הגמרות השלמות והמדרשים. הסיבה היחידה שיש צרות בעם ישראל, ואת זה כתב אחרוני האחרונים, קודש הקודשים, הרב אלחנן וסרמן, השם ינקום דמו, אמר, ידע כל בריאה ידע, ובמיוחד עם היהודי הקדוש והיקר ידע, שכל האסונות והצרות שקורים עלינו כאן למטה, הם בגלל החוסר כבוד שמכבדים, שלא מכבדים פה אחד את השני. כל מה שמחויבים כלפי שמיה, כלפי מעלה, את זה ניתן דין וחשבון על זה אחרי 120. פה הקדוש ברוך הוא, על דבר אחד עדיין פה, מעניש על פה. על מי שלא כיבד ולא עשה כבוד, ולא נהג בכבוד אחד לשני. על דברים שבינינו לבינו נעשה חשבון אחרי 120. את זה לא רונן שאולוב כתב. הגמרא אומרת במפורש, עם ישראל עם קדוש, עם של קודש הקודשים, עם שהקדוש ברוך הוא בחר בו מכל העמים, ולא כדי להיראות כמו שאנחנו נראים לצערי, אלא כדי לקדש את מה שנבחרנו למענו להיות, להיות בני אדם, לכבד אחד את השני. הגמרא אומרת, אני לא יודע כמה אתם יודעים, אולי למדתם את זה, ואני מאוד אשמח אם למדתם את זה, בשלושה אנשים לא יוצאים למלחמה, ככה אומרת הגמרא. מביא הרמב״ם הקדוש, וכבר העברתי את זה שיעור ארוך על זה שנה שעברה באותה תקופה אצל אברכים הקדושים, למדנו את זה ביחד. שלושה דברים לא יוצא האדם למלחמה, אומרת התורה, באיזה דברים? אחד, שירס את אשתו ועדיין לא קידש אותה. זאת אומרת, הוא עשה את מצוות הקידושין, אבל עדיין הוא לא חיתן אותה. פעם היו עושים היום עושים את הכל בחופה ביום אחד. פעם היו עושים שלב אחר שלב, עושים את החופה, עושים מה שצריך לעשות, ואחרי שנה כאילו מתקדשים, מתחתנים וכו' וכו' וכו'. ככה היה פעם. אומרת התורה, בשלושה דברים אדם לא יכול לצאת להילחם במלחמה. נגיד עכשיו, כמו הזמן שלנו יש מלחמה. שלושה דברים אדם לא יצא למלחמה. מה? אם יש לו שדה, כן? יש לו שדה, והוא עוד לא כתף את הפירות שלו, יש לו עכשיו איזשהו מקום מסוים שהוא השקיע בו כסף במקום הזה, ויש שם פירות שגדלו עד שהוא לא הולך ומחלל את המקום הזה, זאת אומרת, הולך וכותף את הפירות, נהנה ממה שהוא השקיע, הוא לא יכול לצאת למלחמה. דבר שלישי, אם יש לו בית ולא חנך אותו, קנה בית עכשיו פה בראשון לציון, ועדיין לא עשה חנוכת בית, לא קבע בו מזוזות, אומרת הגמרא, שלא חנך אותו, לא יוצא למלחמה. הוא לא יוצא ללחם. אבל בדבר אחד, תקשיבו, אומרת התורה הקדושה, בדבר אחד, נגיד והוא רוצה עכשיו להתחסד, לצאת למלחמה. יש פטריוט, בלב שלו רוצה לשמור על העם היהודי, כמו עכשיו, ממש מקרה כמו עכשיו. הוא רוצה לצאת ללחם. אומרת התורה, אסור לך. אסור לך בתכלית. כהן גדול, אסור לך לצאת למלחמה. למה? יש שלושה דברים חשובים בחיים שאתה חייב להספיק לפני שאתה רוצה ללחם. יכול להיות שאתה תמות, יכול להיות שלא תהיה הרבה זמן בבית, אתה חייב לעשות אותה. מה? יש לך בית ולא חנכת אותו, יש לך אדמה, יש לך שדה ועוד לא חיללת אותו, לא כתבת את הפירות. ודבר שלישי, יש לך אישה שאתה התחייבת להתחתן איתה, התחייבת לקיים את כל הנישואים איתה, ועדיין לא קידשת אותה כדת וכדין, עדיין לא הלכת איתה לבית אחד לישון בו ולקיים את המצווה. אתה לא יכול לעשות את זה, אומרת התורה. ואם אתה רוצה לצאת, אתה לא יכול. ואם אתה רוצה לצאת, יש תנאים. אבל אל אחד אומר הכהן הקדוש, אומר על דבר אחד, עדיף שתמות ואל תעשה. עדיף שתמות ואל תנסה. כי אם תנסה, אתה תמות מזה. אם אתה רוצה לצאת למלחמה ויש לך שדה, תפקיר אותו. תגיד לחבר, זה מובקר, כך תטפל בו, תקטוף את הפירות, אתה ממש תמחור אותו. זה מותר. דבר שני, בית. אתה לא יכול לחנוך אותו, תפקיר אותו, תגיד לאנשים, זה לא שלי, תעשו במה שאתם רוצים, תעשו בחנוכה אתם, או תמחור את הבית שלך. דבר אחד אומר הכהן הקדוש, אתה לא יכול לעשות. אתה לא יכול להפקיר ולמחור ולצייר את אשתך. אם תעשה את זה, אתה תמות באותו רגע. את זה אני לא מרשה לך. למה? לא יכול להיות שאתה תמסור נפש על עם ישראל, אתה תהיה צדיק יסוד עולם, ואתה תלך להילחם למען כולם, ואתה תלך למות בעד ארצנו, ואתה תהיה קודש קודשים. אבל דבר אחד עשית, ציירת את אשתך, ציירת את הבן אדם שמחכה לך, הכזבת מישהו, ציירת אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, המקום שלך למות מובטח יותר מכל המקומות שבעולם. אם יש קבר בעולם שיש לו כבר חותמת זמן ושעה, זה שלך. כי לצייר אני לא מורשה לך. אין לי בעיה, שדה לא בוכה, בית לא יבכה.
אבל בן אדם יישב יבכה בגללך, את זה אני לא מוכן, אומר הקדוש ברוך הוא. אל תהיה חסיד, אל תלך להגן על עם ישראל. אני אגן על עם ישראל. רק אתה תדאג שבעם שלי לא יהיה אחד בוכה בגללך. אומר הקדוש ברוך הוא, חורבן הבתים היה, בגלל כל הסיבות שאתם מכירים, שנאת חינם, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. אומר, בדבר אחד משותף להם, לחורבנות שלהם, זה שהייתה בהם תורה, למדו תורה, קיימו תורה, שמרו שבת, הניחו תפילין, לא נגעו בזקן עם סכין, אכלו רק כשר, לא עזו להריח טעם של חזיר, לא היה דבר כזה, בכלל ספק, חלבי בשרי, שמרו על הכל, תפילין מודרות, תפילות, מנחה, שחרית, ערבית, עם כל הכוונות. אומר הקדוש ברוך הוא, הכל היה להם. חסר בהם מצווה אחת לא הייתה. לא היה חסר בהם. אבל עיקר העיקרים שאליה כיוון הקדוש ברוך הוא בתורה לא היה בהם. לא כיבדו אחד את השני. אומר הרב אלסרמן, על זה ננשים ישראל. שאין להם כבוד אחד לשני. שהוא מסתכל, אבל כתוב שהם מותר. אבל אז מה אם מותר? אז מה אם מותר? זה היה חבר שלך. זה אתה והוא הייתם 5-6 שנים חברים, ישנתם בבית אחד של השני. זה אשתו הייתה בשבילך כמו אחות. זה אתה והוא הייתם זוגות שיוצאים ביחד למסעדות. נכון, הם התגרשו, הם לא הסתדרו. זה אומר שמותר לך להיות עם גרושתו של חבר שלך? אבל הוא אומר לך, רבנו להלכה זה מותר. היא לא אשת איש, רבנו. אתה צודק, יא רבנו. אבל אתה רבנו עם כיפה ישו. רק ישו יתיר לעצמו להסתכל על נשים כאלה נשואות ועל נשים של חבר. מי יתיר לך? אומרת הגמרא, היה בן אדם אחד, תקשיבו, היה בן אדם אחד שעבד בנגרות, עבד אצל הנגר, ויום אחד הנגר הגיע לקשיים כלכליים. אמר לו הנגר, המעביד אמר לעובד שלו, תקשיב, ערוף שלי, אתה ברוך השם רווק, צעיר, תוסס, אתה ברוך השם אוסף ואוסף ואוסף, אני לא מסתכל על זה, אני אוהב אותך, אתה בן בית שלי, תעשה לי טובה, אני יודע שאתה לא מבזבז הרבה, אתה אוכל אצלי, אתה עובד אצלי, ברוך השם, מה אתה מבזבז? אם אני טועה, תקן אותי, אתה יכול לעזור לי קצת בכסף, אני במצב לא טוב, אני רוצה להחזיק את ה... לחיות את העסק. אמר לו, מה הבעיה, אבאלה? אתה רוצה הלוואה? אמר לו, כן. אמר לו, שלח את אשתך אליי הביתה, אני אביא לה. למה שאתה תצא מהעבודה וזה וזה, זה, אני הבית שלי מפה יומיים. שלח אותה, אני אביא לה. אומרת הגמרא בגיטין, שלח הנגר את אשתו לעובד שלו. הלכה והביאה את כספו. דופקת בדלת של הפועל, אומרת לו, בעלי שלח אותי. עוברים יומיים שלושה, מחכה הנגר שתחזור אשתו. אומרת הגמרא בגיטין ולא חזרה. היא לא חוזרת הביתה. הנגר אמר, מה, אני שלחתי אותה, לא חזרה. מה קרה לה? אולי חס שלום, מישהו גנב מנה, עשה לה רע, משהו בדרך, איך עשיתי את זה, איך שלחתי אותה בלעדיי? אומרת הגמרא, מיד יצא לבית העובד שלו. הגיע לבית של העובד שלו, דופק לו בדלת. אומר לו, צדיק שלי, אומר לו, מה? אומר לו, איפה אשתי? אומר לו, מה, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש לשאול אותי איפה אשתך? אתה לא מתבייש? אומר לו, חס שלום, לא שאלתי כי אני חושב בך. שאלתי כי הייתה אצלך, ודאי לי, וודאי לי שהבאת לה כסף, היא לא חזרה. אומר לו, בטח שהבאתי לה כסף, בטח שבאותו רגע, גם להיכנס לבית לא נתתי לה. מה שביקשת, ישר הבאתי לה. אומר לו, אז איפה היא? אומר לו, האמת, אני לא יודע. אבל את הכסף היא קיבלה. אמר לו, מה אני עושה? אתם יודעים, בן אדם, מי שלמד קצת את העומק של התורה, בן אדם בשעת צרה, זה בן אדם הכי מתוסכל בעולם. זה בן אדם שאפשר לעבוד עליו כפרה עליך. לכן ביהדות יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא הכי שונא. אל תנצל חולשות של אנשים. בחיים שלך, אתה רוצה להיות יהודי? תקשיב טוב, יסוד לחיים. רוצה להיות יהודי? לפני הכיפה והזקן, לפני שאתה קורא לעצמך יהודי, לפני המגן דוד על התליון, לפני שאתה בא לתפילה ותורם לרב, ולפני שאתה עושה שיעור תורה ומזכה את הרבים. דבר אחד, ביהדות יש כלל, אל תנצל חולשות של יהודי אחר. ההפך, אתה יודע מה החולשה שלו? תרים אותו מהחולשה. היום יש מנוולים. יהודים שלילדה הזאת אין אבא, אז מתנהגים לאישה כמו שהם רוצים. מתעללים באישה שלהם, דורכים על האישה שלהם, הוא יודע שאין לה אבא, הוא יודע שאין לה גב, ילדה בלי אבא זה ילדה בלי גב, ילדה בלי אבא זה ילדה בלי כוח, ילדה בלי אבא זה ילדה בלי ביטחון, הוא יודע שאין לה אבא, הוא דורך עליה. דע לך, הקדוש ברוך הוא על זה שאתה דורך ככה על אישה, הוא יעניש אותך לא פעם אחת, 100 פעמים, למה? כי אם היה לה אבא, מלא, יש לה מי שיגן עליה, אבל אין לה אבא, ניצלת את החולשה שלה.
דע לך, אחד העונשים הכי גדולים ביהדות, אם מישהו נכנס אליך חסר עונים וניצלת את החוסר עונים שלו, על זה תענש. אני אומר את זה, אני לא רוצה להגיד פה, אני מצולם, אני שוקל את המילים שלי. איש משטרה לשעבר, היום ברוך השם, כיפה, זקן, ברוך השם, אני לא רוצה אפילו לרמוז ברמז. אני אומר לכם, איזה בן אדם, איזה... היום אנחנו, ברוך השם, הוא בא לשיעורים שלי. הוא פעם היה בתפקיד מסוים באיזה משהו חוקי, אני לא יכול לרמוז. היו נכנסות אליו נשים נשואות, ונשים שעברו הטרדות, או שעברו בבית אלימות, והוא היה בצד המרחם. הוא היה המרחם, המדבר. רבותיי, הוא אומר את זה לבד. אם הייתי יכול להביא אותו לפה, הייתי מביא אותו. הוא לא גר רחוק מכאן. הוא אומר לבד, רבנו, לא הייתה מכה בעולם שלא קיבלתי. אני איבדתי שני ילדים. אני איבדתי ילד בבטן של אשתי חודש שמיני. הקדוש ברוך הוא הפיל עליי את המכות הכספיות, כלכליות, נפשיות, אני עובר חרדות, אני היום מרוסק. אומר, אין מכה שלא קיבלתי. הוא אומר לי, ואתה יודע מתי התעוררתי ששמעתי אותך אומר, שמי שמנצל את החסרי עונים, את החסרי ישע, מי שמנצל את החלשים, שם הקדוש ברוך הוא מפיל אותו לקרשים, שם הקדוש ברוך הוא נוגע בו פי אלף יותר חזק מה שבכל אחד אחר. הוא אומר, ואני רבנו, העונש שלי נדה מאיפה הוא בא. נשים נשואות היו באות אליי שבעלים מיקו אותם, ואני הרשיתי לעצמי לחבק, לרחם, ואתה יודע, הם היו כאלה במצב של כל מי שייתן לה טיפה תאווה זכה בה. נשים נשואות רבנו. רבותיי, כלל ביהדות, אל תנצל חולשה של בן אדם. היום אנשים נצאים את החולשה שלך. אתה רוצה שמישהו יעלה עליך, יצליח עליך, יפרק אותך? תספר לו איפה אתה חלש. דע לך, שם יגמרו אותך. היום אנשים כל כך אכזריים, שאם הם ידעו איפה אתה חלש, שם ידרכו עליך. אתה יודע מה החוזק שלך יהיה כל החיים שלך מול אנשים? שאף פעם לא ידעו מה החולשה שלך. כי אם מישהו ידע מה החולשה שלך, אתה גמור. ככה נהיינו אכזריים. במקום לקחת את החולשה שלך ולחזק אותך בחולשה שלך, לוקחים את החולשה שלך ונצחים אותך, נצחים אותך ומנצלים אותך לחולשה שלך. אכזריים. ואומרת התורה, שם הגמרא אומרת, אמר לו, מה אני עושה? תגיד לי מה אני עושה, היה חסר עונים, כזה מסכן. אמר לו, תגיד לי מה אני עושה. אמר לו, תראה, להגיד לך מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, לא רציתי להגיד לך. לא רציתי להרחיב לך. אמר לו, מה? אמר לו, שאשתך הלכתה פה, ונתתי לה את הכסף ושחררתי אותה. אתה יודע, שחררתי אותה, אז אמרתי, יש את הבח שמולד, עזרתי לבוס שלי. הוא אומר, אבל היום בבוקר הייתי בשוק. אתה לא מאמין את מי ראיתי, לא רציתי להרחיב לך. אומר לו, את מי ראית? אומר לו, את אשתך. אומר, מה ראית? הוא אומר, כן, אני כנראה שהסכום שקיבלת ממני לא הספיק, אבל זה מה שביקשת, אמר לו. אתה ביקשת 5, הבאתי לך 5. אומר לו, לא הבנתי, מה אתה אומר? אומר שראיתי את אשתך הבוקר עומדת בפתח של בית בושת, וילדים צעירים באים עליה. אומר לו, מה? אמר לו, כן, אומרת הגמרא, אדם במצב כלכלי קשה יכול להגיע לפת לחם, והפת לחם יכולה להביא אותו לזנות. כנראה שזה מה שקרה לאשתך. אומרת הגמרא, נצטער, הצטער ביותר, התחיל לבכות, אמר לו, מה אני עושה? אמר לו, אם אתה מקשיב לי, אני תמיד הייתי שלך איתך, יש לי עצה בשבילך. אמר לו, מה? אמר לו, אישה שירדה לזנות, אסורה עליך, גרש אותה. תגרש אותה. אמר לו, איך אני אגרש? אתה יודע מה הכתובה שלה? אמר לו, עזוב, אני עזרתי לך 5? כמה הכתובה שלה? אני אעזור לך עוד. עוד שנה תחזיר לי. אמר לו, כן, באמת, בטוח, איזה טוב, אתה חיבק אותו, נשק אותו, נתן לו, אמר לו כך, אמר לו, איך אני אתן לה? אמר לו, יודע מה? נתתי לך את הכתובה שלה? תמנה אותי שליח. אני מחר, מחרתיים, לא אולי, אבל בשבילך במיוחד אני אלך מחר, כי אני הולך לשוק פעם בשבוע. אבל למענך, אהוב שלי, אני מחר אלך. אני, שתמנה אותי שליח נאמן, לתת לאשתך את הגט שלה. אני אתן לה את הגט בשמך. אמר לו, איזה טוב אתה, כמה טוב אתה, כמה זכיתי בך, תודה. שלח אותו שליח נאמן לתת לאשתו גט. גירש את אשתו. חזר הביתה, כשהוא חייב לו כסף, אין לו אישה, נקרא לו העסק, נכנס לבדידות ועצבות, אומרת הגמרא, נכנס לדכדוך. הבן אדם רקוב בבית, בלי אישה שאהב, בלי העסק, בלי כסף, בחובות. אחרי שנה, בדיוק אחרי שנה.
שומע דפיקות בדלת. כן, יבוא. פותח את הדלת. הוא רואה את הפועל שלו. הוא אומר לו, הפועל, מה שלומך? מה שלומך, אבא? לאיך אתה? הוא אומר לו, אתה יודע. הוא אומר, למה אתה נראה ככה? מה עשית ככה מוזנח? אמר לו, אתה יודע, איך אומרת התורה? יש אדם מאבד ויש אדם נאבד. יש הבדל. יש אחד מאבד משהו, אבל אין דבר, הוא ימצא אותו, יש אחד נאבד, איבד הכל ברגע. נגמר לו העולם שלו. אומר לו, אני מהעבודים, מאלה שנאבדו ברגע, הכל השם לקח לי. אומר לו, אבל תודה שהיית שם בשבילי. אומרת הגמרא, אמר לו, אני עדיין כאן בשבילך. ואני עדיין רוצה לעזור לך. אמר לו, אבל דע לך, אומרת התורה הקדושה, לווה רשע ולא ישלם. אמר לו, מי שלוקח כסף חייב להחזיר. אם אתה לא מחזיר את הרשע, ואני לא רוצה שתגמור רשע את החיים, אני אוהב אותך. אמר לו, אז איך אתה רוצה לעזור לי? אמר לו, בוא תעבוד אצלי. אני עכשיו פתחתי נגריה, פתחתי עסק, ואני רוצה שתבוא לעבוד אצלי. אתה יודע את העבודה פיקס כפרה עליך. עשית איתי הרבה טוב, בוא אני אעשה איתך גם טוב, תבוא. אמר לו, ולאט לאט, יבוא שיבוא, שאני אסגור את החוב איתך. אני אתן לך מחיה, אני אתן לך לגור, אני אתן לך בית, אני אתן לך גדר, תגור אצלי. חיבק אותו, נשק אותו, מה זה התרגש? אמר, טוב שיש אנשים כמוך בעולם. תמיד ידעתי שיש על מי לסמוך. אמר לו, לא רק זה. גם בנגריה, מה שתעבוד אצלי, אני אוריד לך. גם בבית תעבוד אצלי, אני גם אוריד לך. ככה נגמור את החוב מהר. אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, נלך לעבודה בבוקר. בצהריים שנחזור, תשרת אותי. תשרת לי את הבית. כביסות, דברים, זה. אני אוריד לך. אמר לו, מה את כדי כך אתה אוהב אותי? אמר לו, למה לא? באהבה כפרה עליך בו. אומרת הגמרא, יצא בקרקרה איתו ביחד לבית שלו. מגיע לבית שלו, של הפועל שלו. בדרך הראה לו את העסק, אמר לו, פה מחר באים. אומרת הגמרא, נכנס אליו הביתה. אמר לו, זה החדר שלך פה למטה, זה החדר שלך שלי למעלה, אל תעלה למעלה. אמר לו, תודה, אני מה זה מודה לך, תודה, תודה, תודה על הכל, תודה, תודה, תודה. אמר לו, מתי אתה רק רוצה להתחיל לעבוד, מחר או שכבר היום? מה אתה אומר? אולי תתחיל כבר היום לעבוד? אמר לו, באהבה. אמר לו, תראה, אני חוגג היום יום מיוחד, אני חוגג היום. אז אם אתה תוכל לבוא, למזוג לי ככה יין, ככה, אתה יודע, השתבח שמו לעד, אני ממש, תתחיל לעבוד, אה? אמר לו, תודה, תודה. אמר לו, לך, תתקלח, תתארגן בינתיים, בעזרת השם, בשעה 7:00, יש לי סעודה חשובה היום, תבוא. אומרת הגמרא, נכנס לחדר שלו. התארגן, סידר את הדברים שלו. זה בינתיים התארגן לארוחת ערב שלו. ברוך השם, בשנה הזו הוא התחתן. חגג היום את היום נישואים שלו ושל אשתו. הוא יושב עם אשתו, קורא לפועל, לנגר, קורא לו, אומר לו, בוא צדיק שלי, תתחיל לעבוד כפרה, בוא. אמר לו, מה לעשות? אמר לו, תכף אשתי תרד מהקומה השנייה, תמזוג לנו כוס יין, יש לנו יום מיוחד היום. אומרת הגמרא, ירדה אשתו, והוא בינתיים מסדר את הפרגיות שלה, מסדר להם את האוכל, מוזג להם. ושיורדת אשתו למטה, הוא היה עם הגב לא רע. אומר, כשמתיישבת אשתו, הוא לא מסתכל מהצדקות, מהטוב שלו. אומר, אך שבא למזוג יין, ומוזג לכוסות היין, את בקבוק היין. רואה את הפועל שלו יושב מול אשתו. מי זאת אשתו? זאת אשתו לשעבר. אומרת הגמרא, באותו רגע, אותו נגר, כשלקחו לו את אשתו, באותו רגע, התכווץ ליבו, וירדו דמעותיו מעיניו. והדמעות שירדו לכוס היין, חתמו את הגזר דין, שלא רוצה בית, אומר הקדוש ברוך הוא. אם יש כאלה אנשים שמפרקים בתים, אני לא רוצה בית. אם יש אנשים בעולם שאומרים מותר, אני עושה, למרות שזה לא מוסרי, למרות שזה לא ערכי, למרות שזה לא אנושי, אומר השם, אני לא רוצה בית. אומר הקדוש ברוך הוא, למה לי בית שאתם מחריבים אחד את השני? מי צריך את התפילין שלכם שאתם מרביצים אחד את השני? מי צריך את השבת שלכם שאתם מקללים אחד את השני? אני לא רוצה, אומר השם. לכן אומרת התורה, תדעו לכם, אם יש דבר אחד בעולם שהקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח עליו, כאן משלם עליו, זה שאין לך את הכבוד אחד לשני, שהאדם לחברו אצלך הוא אפס, גמור ופחות ומכוער. ועל זה אני לא מוכן, אומר השם. בחיים שלכם,
אל תיפלו לכל הרבנים האלה ששופטים אחרים ומאשימים דברים. אף אחד מהרבנים לא יודע מה יהיה מחר, אף אחד מהרבנים לא יודע למה זה קרה, אף אחד מהרבנים לא יכול לנחם אבלים שקברו ילדים, אף אחד לא תלית שכולה תכלת, ואף אחד לא קודש קודשים שיודע את עתידות. אף אחד. מי שאומר לכם מה יהיה מחר הוא שקרן. מי שאומר לכם שהוא יודע מה היה איתכם אתמול הוא מגלומן. מי שאומר לכם שהוא רואה עליכם מה שהוא רואה הוא תחמן. אל תאמינו בזה. יש אחד שרואה, אחד שיודע, אחד שמרגיש, אחד ששומע, אחד שרואה הכל. זה רק הקדוש ברוך הוא. ודבר אחד הוא רוצה לשמוע ולראות. כמה אנחנו עושים טוב אחד לשני. כמה אנחנו פרגנים אחד לשני. כמה אנחנו מעריכים אחד לשני. כמה אנחנו לא נוגעים במה שלא שייך לנו. כמה אנחנו לא מעזים ליפול במוסריות. נכון, היא גרושה. נכון, להלכה מותר לך להתחתן עם גרושה. אבל היא הייתה אישה שמאכילה אותך בבית, היא הייתה אשתו של מי שהביד אותך. איך אתה מרשה לעצמך? איך אתה מרשה לעצמך? אומרים לי רבנו, למה אתה מדבר על המלחמה? כי אני בטוח שתהיה מלחמה. למה אתה בטוח שתהיה מלחמה? כי רק זה ירגיע אותנו ויחזיר אותנו להיות בני אדם. איך שהיינו נראים בשביל העשירי, אני רוצה להגיד לכם את האמת בכאב לב. אני השנה הזו, להבדיל משנים קודמות, אני כל שנה במוצא שמחת תורה טס לסבב בארצות הברית. כל שנה. קבוע. גם בשביל העשירי בלילה הייתי כבר על טיסה לארצות הברית. כמו כל שנה, לא יכולתי לבטל 17 הרצאות. אני רוצה להגיד לכם, זו השנה הראשונה שאני לא נוסע בצאת שמחת תורה. בשנה הזו אני הולך להיות במעל 30 מקומות. של יהודים שקברו ילדים מהמסיבה בנובה, והורים שקברו תצפיתניות וחיילים. אני לא יכול לנסוע בימים האלה, אני ממתין שבוע וחצי ואז אני טס. ואני רוצה להגיד לכם, אני נפגש עם ההורים האלה. אני נפגש עם האחים של. אני נפגש איתם. ואני רוצה להגיד לכם, נשמות תאורות ויקרות בעם ישראל, שאי אפשר לשפוט אותם, אי אפשר לפסול אותם, ואי אפשר לדבר עליהם רעה. אם היית גודל כמו אחרים, אתה לא יודע לאן היית מגיע אתה. אתה לא גדלת כמו שהוא גדל. אתה לא חווית את מה שהוא חווה. אתה לא ראית את מה שהוא ראה. אתה לא עברת את מה שהוא עבר. אל תשפוט אותו. אני נפגש עם אנשים שלא היה להם אבא. לא קיבלו חום מאבא, לא קיבלו יחס מאבא, ולא קיבלו מילה חמה מאבא. ואני רואה את ההתנהגות שלהם. אני רואה את החוסר שלהם. אני רואה את האופי שלהם. לא היה מי שיבנה אותם. אתה יכול לשפוט אותו? מצד שני אני רואה בן אדם שהיה לו אבא. ויש לו אבא. ויש לו חוסר במשהו אחר. אתה לא יכול לשפוט עם אף אחד. כי תזכור, אם תשפוט מישהו, ישפטו אותך. אם אתה תשפוט אחרים, אותך ישפטו משמיים. אל תשפטו אנשים. אל תעשו חשבון של הקדוש ברוך הוא. תאמינו לי. תאמינו לי. אני שומע מה אנשים מדברים. יוצאים על, מדברים על, פוגעים ב... ואני אומר לכם, עם יד על הלב, היום אחרי התקופה הזו והתקופה הזו, בשבילי זה בית ספר גדול שעברתי בחיים שלי האישיים, וגם הכלליים, וגם חלק מהעם הזה, אני רוצה להגיד לכם, אל תשפטו אף אחד. אל תחרצו גורל של אף אחד, אל תפסלו אף אחד. אתה לא יודע מאיפה הם באו, אתה לא יודע מה הם עברו, ואתה לא יודע לאן הם הלכו מכאן. אנשים בינינו יושבים כאן ושופטים אחד את השני. מי אתה בכלל? נרצחו אנשים כי שם היה חילול שבת? להגיד דבר כזה לא מקובל. ודאי שאסור לחלל שבת. ודאי שצריך לשמור שבת. אבל אני מכיר חרדים שנרצחו בפיגוע ושמרו שבת. אני מכיר חרדים עם שטריימלים ששמרו שבת כלחתה ונרצחו בפיגועים בבוקר. אז מה הם עשו? לא שמרו שבת כלחתה תגיד? מי אתה בכלל? מי אנחנו שנשפוט אנשים? לא הבנתי, באסון מירון זה היו מה? נוצרים? מה זה היו? מוסלמים? היו כל ילד פרח של הקדוש ברוך הוא. צדיקים שקיימו את התורה קלה כבחמורה ונמחצו למוות בחנק. מה תגיד? שמה? לא עשו שחרית בזמן? מי אתה בכלל? קבלו עצמכם דבר אחד בשיעור הזה. אולי שני דברים שבשבילהם הגעתי. אל תשפטו אף אחד בחיים שלכם. שנית. אם יש דבר שאתם רוצים לדעת מה חשוב להשם כדי שהבית שלי ישמר והבית של האבא ייבנה, תתחיל לבנות לחבר שלך.
תתחיל לדאוג לחבר שלך. תתחיל לדאוג מה חסר לו. ולפני שאתה דואג לכל דבר אחר, תדאג מה חסר לאחר. כי זה מה שהשם רוצה מאיתנו. השם רוצה שנאהב אחד את השני, שנכבד אחד את השני, שנתיב אחד עם השני. אני כל יום, ברוך השם, זכיתי. היום זה שיעור שני שלי, יש לי עוד שיעור בחולון אחרי זה. אני כל יום בשניים, שלושה שיעורים. ואני רוצה להגיד לכם, אני נפגש עם אנשים, אני נפגש עם העם שלי היקר, אני נפגש עם הבנות האלה היקרות, עם האחיות, צעירות ומבוגרות, אני נפגש עם האחים שלי. דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לימד אותי לקח לבשרי. אני יותר לא שופט אף אחד, ולא שופט שום דבר. כי לפעמים, לא לפעמים, תמיד, אתה לא יודע מה הבן אדם הזה שעומד מולך עבר. אתה לא יודע. בא לי בחור, דוגמה הכי קטנה לחיים. בא לי בחור, כל הגוף שלו קעקועים. אומר, בזכות סרטון, שמעתי שלך, הגעתי אליך. אמרתי לו, למה? אומר, כי הייתי פעם באיזה מקום, ומישהו אמר לי, מה זה זה? מה זה, מה זה הדבר הזה? מה זה, מה זה, מה זה? זה מינה גויים. מה, אתה, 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 אתה בטוח שאתה יהודי? אמר לו. אומר, מאז אני לא יכול לראות תורה, רבנים ובית כנסת. כל פעם שאני רואה רבנים, אני מגולל, אני מעיף אותם מהטיק טוק שלי. אבל מישהו אמר לי, שמע את זה. ידע לסריטה שלי. אמר לי, שמע את זה, הוא שמע. אומר, באתי אליך לקבל חיבוק. באתי, רק תחבק אותי. אתה השארת לי תקווה שיש עוד תקווה לחזור בתשובה. ברוך השם, בן פורת יוסף, היום הבן אדם הזה עם שלושה ילדים צדיקים בתלמודי תורה וגנים של תלמודי תורה. אתה יודע, כל פעם שהוא רואה אותי בשיעורים, הוא אומר לי, רבנו, אתה יודע בזכות מה אני נראה ככה היום? כי אתה לא שפעת אותי. כי אתה לא פסלת אותי. ואני אומר, אני יכול לפסול אותך? השם לא פוסל אף יהודי, אני אפסול אותך. רק פשוט, פשוט בדור הזה הרבנים נהיו חצי אלוקים, או אלוקים אחד גדול. אבל אלוקים יש אחד, והוא לא בן אדם עם כובע וזקן. לכן אני רוצה שני דברים. אחד, שלא תשפטו אף פעם אחד את השני. אף פעם. ודבר שני, שתעשו כבוד אחד לשני. שתעזרו אחד לשני. תאמינו לי, עברתי ימים קשים בחיים שלי. ובחיים שלי השתדלתי לא לפנות לאף אחד לקבלת עזרה. למה? אחרי הכל, יש לי כבוד עצמי, ויש לי גם כבוד למקום שאני בא ממנו. יש לי ערכים, באתי מבית עם הרבה ערכים. עם הרבה ערכים. לפני כיפה וזקן, יש לנו הרבה ערכים. ברוך השם, קיבלתי חינוך מדהים מההורים שלי. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם. אם אני אי פעם יודע שמישהו צריך עזרה, אני תמיד אשתדל לעזור לו, או לדאוג שיעזרו לו. כי אם לא נעזור אחד לשני, הקדוש ברוך הוא לא יעזור לנו. אתם יודעים איזה יהודי אני הכי אוהב לשבת איתו? יהודי שטוען בפניי שההנאה שלו הכי גדולה בחיים זה לתת לאנשים אחרים ולהשלים למי שחסר. זה יהודי שהכי כיף להיות חבר שלו. בין יש לו כיפה או אין לו כיפה. לשבת עם בן אדם שההנאה שלו והכיף שלו והשמחה שלו זה לשמח אחרים, זה היהודי שהכי כיף להיות בחיים איתו. כי לפני תפילה, ולפני להיות צדיק, ולפני לגדל זקן, ולפני להכניס שבת 10 דקות לפני הזמן, תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. כי את השבת אתה עושה למען עצמך. אתה אינטרסנט. אתה יודע שזה יום הכי כיף למנוחה. סוף סוף אין טלפון. גם לא יאשים אותך שעשת על מצב טיסה. כולם יודעים שבשבת טלפון שלך קבוי. תנח, נופש, וינפש. תפילין זה הדבר הכי כיף בעולם. אתה מתחבר להשם, אתה מרגיש. פתאום יש לך חיבור בווי-פיי. אז למי אתה עושה טובה? רק לעצמך. דבר אחד תעשה לעצמך כן טובה. בזה שתעשה טובה לאחרים. תכבד אותם. זה שעומד מולך תנהג בו בכבוד. הוא לא סמרטוט רצפה. ואם הוא מסכן וחסר אונים, ההפך. זה המקום להרים. זה המקום לתת יותר כבוד. הבן שלי הגדול מצלם אתכם פה במצלמה השנייה. אתם יודעים איך חינכתי אותו? עד היום. אותי לא מעניין השחור לבן שלך, ואותי לא מעניין גודל הכיפה שלך. אותי לא מעניין שום דבר. אותי מעניין שאתה תלך ברחוב, או תצא לעבוד, או תלך לאנשהו. דבר אחד תיקח איתך. שאת האנשים החלשים אתה תרים,
ואת אנשים החזקים, תתפלל שישארו כאלה חזקים. תעשה כבוד לאנשים. כשאתה הולך לבית ספר, ואתה נכנס לכיתה שלך, ואתה מגלה שיש אדם חלש, ילד חלש, או ילד שאין לו אבא, תדאג להיות כמו אבא בשבילו, למרות שאתה עדיין קטן. אם אתה יודע שהנה הוא כאן, הייתי שולח אותם לבתי ספר עם שתי פרוסות. כך הייתי כל החיים שלי מחנך את הילדים שלי. הייתי שולח אותו עם שתי קלמרים, שתי פרוסות. כל הזמן. למה? פרוסה אחת לך. פרוסה אחת לחבר שאין לו. שיהיה לו כמו שיש לך. למה קלמר שני? כי יש ילדים שאין להם מפרון או שכחו בבית. אז שלא ירגישו מסכנים שכולם כותבים ולהם אין, ומאירים להם שהם החסירו או לא הביאו. תוציא תביא לו, בלי שאף אחד ידע. תמיד תדאג שלזה שחסר, לא יהיה חסר בזכותך. ככה מחנכים ילדים. ככה מחנכים בני אדם. ככה מחנכים את הדור הלא מחונך הזה. דור של ילדים לא מחונכים. דור של ילדים בלי ערכים. דור של ילדים שלא יודעים מה זה מבוגרים. דור של ילדים ששופטים אחד את השני ומקללים ונודרים נדרים. זה דור בלי ערכים, בלי טיפת מוסר. זה דור של גועל נפש, שאדם מבוגר נכנס לחנייה שלך, למרות שחיכית 3 דקות שהשני יפנה. אז נכנס המבוגר, אתה קם ומכה אותו עד עזוב דם. בחיים שלי לא הרמתי קול על אדם מבוגר. בחיים לא הרמתי קול על אדם גדול מני ביום. שלא נדבר על הרמת יד. אבל בדור הזה שמלמדים אותם הכל, מלמדים אותם כימיה, ביולוגיה, חינוך מיני, חינוך חד מיני, מלמדים אותם שאבא ואבא שווה משפחה, מלמדים אותם שאמא ואמא זה אחלה חברות לחיים, מלמדים אותם, על הכל מלמדים אותם, אבל אבא ואמא שווה אלוקים. והדרת פני זקן וכיבוד הורים, זה מוקצה היום כאן במדינת היהודים. אז אם בבית ספר לפחות לא שלחת אותו למקום הנכון, לפחות בבית תראה לו את מה שנכון, שלהיות בן אדם זה לפני הכל בעולם הזה. אנחנו יושבים כאן היום. אנחנו פה היום בראשון לציון. בערב מאוד קשה. של אנשים שאיבדו ילד בן 30. תאמינו לי. אני לא משתדל ולא באתי אפילו לנסות לנחם את המשפחה הזו. אי אפשר לנחם מי שאיבד ילד. אז בגלל זה לא ניסיתי לנחם. ולא דיברתי לנסות לנחם. אבל דבר אחד כן ניסיתי לעשות. לנסות למנוע את המכה הבאה. לנסות למנוע את הצרה הבאה, לנסות למנוע את הפצצה הבאה בבית שלנו. ולמדתי מהתורה דבר אחד אחרי 42 שנה. אתם יודעים איך מונעים את זה? שנמנעים מלפגוע במי שעומד מולך. כי אם תפגע במי שעומד מולך ותקרא לו את הלב, גם הלב שלך יקרה. אם תעמוד מול אחר ותשקר אותו, גם לך ישקרו. אם תעמוד מול אחר ותרמוס אותו, גם אותך ירמסו. ואם תעמוד מול אחר ותגמור אותו, גם אותך יגמרו. כי החיים זה קרמה. החיים זה חותמת אחת גדולה עליה. שמה שתעשה, יעשו לך. מה שתראה, יראו לך. ואת מי שתפסול, יפסלו אותך. תזכרו את זה. אל תהיו רואי חשבון מהיום ולא עורכי דינים. של אף אחד. בטח לא קדוש ברוך הוא. רוצים קדש שם שמיים? רוצים לעשות לאבא שבשמיים שם טוב? דבר אחד תעשו. תעשו טוב למי שעומד מולכם. תטיבו עם אנשים. אל תשקעו ואל תרמו אותם. תטיבו איתם. תרחמו אחד על השני. תרחמו אחד על השני. זה מה שאני מבקש ממכם. לא הרבה. לא הרבה. פשוט. שימו את הלב אחד לשני. זה מה שאני רוצה להגיד לכם. תפתחו את הלב, תרחמו. תאמינו לי, השם ירחם גם עלינו. אבל אם הוא תחזר, הוא יתחזר אלינו. כי העולם הזה כמו מראה. מה שתראה למראה, יתראה לך בחזרה. תראה למראה חיוך, תקבל חיוך. תראה שתיים, תקבל שתיים. אומר השם, תראה לי מה אתה מראה לאנשים. זה מה שאני אראה לך משמיים. אני מבקש מכם, ראשון לציון, צאו מכאן עם שני דברים עיקריים. תשתדלו להבין אנשים, גם אם אתם לא מקבלים. תשתדלו רחם עליהם. להבין שהם עברו משהו, בגלל זה הם כאלה היום. הם לא נולדו כאלה משוגעים ואכזריים. אל תצחקו על מי שעובר עבירה. אל תצחקו על אלה שנפלו לשאול תחתיות. אני גם לעצמי אומר, שאם אני רואה בנות חוזרות ממועדונים,
אני מרחם עליהם. אני אומר, אם רק הייתה יודעת לאן היא הולכת, מה היא עושה, וכמה היא מבוזה בפני אחרים, היא לא הייתה הולכת. אם הייתה יודעת בתור אחת שהולכת לא לבושה, בבושה גדולה, אם הייתה יודעת איך גברים מסתכלים עליה, ואיך הם לא מעריכים אותה, ומה הם חושבים עליה, ומה הם דמיינים עליה, היא לא הייתה עושה את זה. מסכנות, לא היה מי שילמד אותם. לא היה מי שיסביר להם. היום בבתי ספר מסבירים על גוף האדם, אבל לא מסבירים לו איך לשמור על הגוף שלו. היום בבתי ספר מסבירים על הכל, אבל לא על מה שנכון באמת. אז לפחות אתם בשיעורי תורה תלמדו. בבית את הילדים תלמדו. ואם יש לכם חברים שטועים, שבו איתם, שמעו אותם. תשמיעו להם. תביאו אותם לשיעור תורה. זו התקווה האחרונה בדור שלנו. להשתנות ולהיות אדם. להיות בן אדם. זה השיעורים האלה שמשנים כל אדם. גם את אלה ששכחו מה זה להיות אדם. תאמינו לי. אני רואה את האנשים שבאים לשיעורים שלי היום, ובעוד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. זה לא אותם אנשים. זה אותו שם. זה אותו אדם. אבל עם אות אחרת בעולם. אני מודה לאלה שמעריכים תורה, מזמינים אותי לשיעורים. אני מודה לאלה שמוכירים תורה, שאוהבים תורה, שקוראים לי להגיע לעוד שיעור, לעוד נושא, לעוד תוכן מול עוד אנשים שונים, כדי שעוד טיפה אנשים יתעוררו לחיים, לחיות חיים, ולתת לאנשים לחיות חיים. כי רובנו בחיים מתהלכים מתים, פצועים, עצובים, מאוכזבים. אז תעזרו אחד לשני, תרימו אחד לשני, ואל תשפטו אף פעם אף אחד, לעולם לא. ככה נבנה את הבית שלנו, ככה נבנה בית של אחרים, ככה נבנה את הבית השלישי של אלוקים. באהבת חינם. אני מקווה שאתם שמחים בבואי, ואני מקווה שאתם שמחים שהגעתי. אני שמח הייתי להיות כאן. תודה רבה לכם. חבר'ה, אל תצאו. אל תצאו, תנו לי עוד שתי דקות. אל תצאו. כמה דברים. יש פה 20 ספרים שהמזמין רכש אותם למען לחלק למי שהוא ירצה, אז הגיעו לכאן הספרים, הוא יקבל אותם או שכבר קיבל אותם ויעשה עם זה מה שהוא רוצה, ספרים על האמא והבן. דבר שני, אני מבקש ממכם, פתחנו את היומן לחודש אלול וחגי תשרי ועשרת ימי תשובה. מי שרוצה להזמין שיעור לעיר שלו, אני גם מוצאי שבת נמצא בראשון לציון בשיעור תורה ב10:30 בלילה לכבוד חייל שמתגייס ביום ראשון, אז במוצאי שבת יש לי פה שיעור, אני אשמח שכולם יהיו. למי ששואל איפה השיעור, זו הסיבה שביקשתי שתשארו, אחת משתי סיבות שביקשתי שתשארו רגע. אנא ממכם, מי שאוהב לשמוע את השיעורים שלי, או פעם ראשונה כאן היום שמע ורוצה להמשיך לשמוע, בבקשה ממכם. אני מבקש ממכם בלשון של בקשה, בכל לשון של בקשה. תוציאו טלפון, נייד, רגע אחד, תשמרו בזיכרון באנשי קשר את המספר שאתן לכם, שלחו למספר הזה הודעה עם שתי מילים, צרפו אותי, תוסיפו לזה את השם ועיר שלכם, ומהיום כל פעם שיש שיעור בעיר שרשמתם, יום יומיים לפני תקבלו הודעה שיש שיעור בעיר בעוד יום יומיים. אז אנא ממכם, בבקשה ממכם, אני אתן לכם שני מספרי טלפונים, האחד להזמנת שיעורים, השני לשמירה ולשליחת הודעה צרפו אותי שם ועיר. בואו נתחיל מהזמנת שיעורים 052-977-1033, למי שרוצה להזמין שיעור לבית, לבית כנסת, או לכל מקום אחר, בכל נושא שאתבקש. המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. מי שרוצה לדעת ולהתעדכן מתי אני מגיע לעיר שהוא גר בה, כבר יקבל מחר מחרתיים את הפלקט על השיעור במוצאי שבת, לעניין של ראשון לציון. המספר לעדכונים, תשמרו, 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. כל השיעור היום היה מוקדש לעילוי נשמתו של חיים בן יפה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים בגן עדן עליון, שבזכות השיעור הזה תהיה נשמתו נצורה לנצח ליד כיסא הכבוד לעולם ועד, אמן ואמן. קהל קדוש, התחזקנו? איך היה השיעור? התחזקנו קצת? תודה אהובים שלי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.